בשיעור זה נלמד על היסטוריית הגנה בווינדוס 11. במערכת ההפעלה נוכל לצפות בהיסטוריה של הגנת המחשב מפני וירוסים. בואו נראה איך מגיעים להגדרה. לוחצים על התחל, הגדרות, פרטיות ואבטחה, אבטחת ווינדוס, לוחצים על הכפתור פתח את אבטחת ווינדוס, הגנה מפני וירוסים ואיומים, לוחצים על הקישור היסטוריית הגנה. בכפתור מסננים נוכל לבדוק את היסטוריית ההגנה. נלחץ על הכפתור מסננים ונראה המון מסננים, כמו פריטים שנמצאים בהסגר, פריטים שנוקו, פריטים שהוסרו ועוד. באמצעות דרך זו נוכל לראות בדיוק רב יותר את היסטוריית ההגנה במחשב. מתחת למסננים אנחנו רואים שלוש אפשרויות שיעזרו לנו לאבטח טוב יותר את המחשב. באפשרות הראשונה נוכל להתחבר לחשבון המייקרוסופט שלנו כדי לשפר את אבטחת המחשב. באפשרות השנייה נוכל להגדיר את OneDrive לשחזור קבצים במקרה של התקפת תוכנות כופר. ובאפשרות השלישית נוכל להפעיל חסימה של אפליקציות לא רצויות שעשויות לחשוף את המחשב שלנו לסיכונים. השיעור הסתיים. בואו נעבור לשיעור הבא.